היי דנה, מה העניינים? היי שירי, מצוין, אני שמחה מאוד להיות כאן. כן, גם אני. זה מרגש שזאת הזדמנות כזאת כן. לספר על העבודה שלנו, שלך בעיקר. את רוצה להגיד כמה מילים? כן. אני אגיד קודם, אני דנה הירשפלד. אני מחנכת בחטיבת הביניים. אני גם מלמדת אנגלית וספרות. אימא לשלושה ילדים, ירושלמית גאה מאוד. בואי תספרי קצת עלייך. כן, תכף נשמע מה עוד את עושה ככה, מהצד. אז אני שירי בר, אני עוסקת בעשיית שלום כבר די הרבה שנים, ובשנים האחרונות אני עושה שילוב של מיינדפולנס והתמרת קונפליקטים, ובעצם במסגרת הזאת פגשתי את דנה לפני 5-6 שנים בהשתלמות למורים בירושלים, שעברתי ביחד עם עוד שותפה, שירי לוינס, ובעצם משם התחלנו שיתוף פעולה בבית ספר זיו, ודנה, בואי תספרי לנו קצת גם על בית ספר זיו וגם על התוכנית, ככה פרטים ראשוניים. בית ספר זיו הוא בית ספר ציבורי אזורי בירושלים, שש שנתי, מזיין יד ויתבית, שמתגאה בזה שהוא בית ספר ציבורי בלי תנאי קבלה, ובכל זאת הוא היום מאוד מבוקש בירושלים. את התוכנית אנחנו מפעילים כבר בערך 3 שנים. זה נקרא פשוש, ראשי תיבות לפדגוגיה של שותפות ושייכות. יצא לנו מאוד מוצלח הראשי תיבות, פשוש. והמטרה היא לחזק תחושות של שייכות ושל נראות בקרב כל בית הספר, התלמידים, המורים, ההורים, המנהלה, ההנהלה, ובטח עוד כל מיני אנשים. והיא נבעה מתוך איזשהו צורך בשיפור של האקלים של בית הספר. מה אנחנו עושים בעצם? אני זוכרת שגם דיברתם הרבה על העניין של הקשר בין מורה לתלמיד, נכון? שהיה לכם חשוב. בית ספר שם בתור מטרה את הקשר, בתור ממש כמו משהו שבית ספר מסתובב סביבו. גם הקשר בין מורה ספציפי לתלמיד ספציפי, גם קשר בין המורים בכללי, הקשר בין התלמידים. הקשר כמילת מפתח שמלווה את בית הספר כבר כמה שנים. וזה מתלבש טוב מאוד גם ממה שאנחנו עושים בתוכנית, שמה שהיא כוללת זה מפגשי בוקר, שבהם כל כיתה מקבלת 4 פעמים בשבוע 20 דקות שיחת בוקר. פעמיים בשבוע השיחה היא עם המחנכת, ופעמיים בשבוע על ידי מורה מקצועית אחרת. הזמן הזה של מפגשי בוקר הוא זמן שמוקדש לדברים שאמרתי בהתחלה של התוכנית. חיזוק של נראות של התלמידים, הגברת תחושת שייכות, הגברת ההיכרות בין התלמידים לבין עצמם, וגם בין המורה לתלמידים, גם שהתלמידים הכירו את המורה יותר טוב. זה זמן שמוקדש לרכישה של מיומנויות חברתיות רגשיות, לתרגול דיבור מתאים, דיונים, שיטות שונות לניהול קונפליקטים ותקשורת טובה. זה זמן שמוקדש לזה, לא ללימודים, מתוך הנחה שהדבר הזה הוא חשוב כשלעצמו, ומוקדש לו זמן. את מפגשי הבוקר מלווה השתלמות שפיתחנו בצוות שלנו, שעבדנו ביחד. ההשתלמות הזאת לוקחת בחשבון שהמורים שמעבירים את מפגשי הבוקר לא הוכשרו להעביר מפגשי בוקר. מורים הוכשרו ללמד מקצוע מסוים. בקושי הוכשרנו אפילו לחנך. ולכן ההשתלמות נותנת את הכלים שצריך מורה כדי להעביר את מפגשי הבוקר. גם את המיומנויות עצמן. זאת אומרת, אם אני רוצה לפתח הקשבה אצל תלמידים, כדאי מאוד שאני עם עצמי ידע להקשיב קודם. וגם בהשתלמות אני מקבלת מערכי שיעור וטכניקות וכלים שמאפשרים לי להעביר את זה בכיתה בנקודות שאני אשים לב אליהם. אחרי ששני הדברים האלה קורים ביחד, מפגשי הבוקר וההשתלמות למורים, ובנוסף תהליך של גיבוש של שפה בית ספרית משותפת ושמה את הדברים האלה במרכז. שהמילה נראות נשמעת הרבה מאוד פעמים בבית ספר. בכנסים,
בישיבות מורים, בישיבות צוות. המילה נראות, המילה שיתוף פעולה, הקשבה, תשומת לב, מודעות, המילים האלה נשמעות יותר ויותר בתוך היום-יום של בית הספר. ולכן התוכנית גם נקראת פדגוגיה של שותפות ושייכות. הכוונה היא לא להשאיר את זה בתוך מפגשי הבוקר, אלא שהדבר הזה יצא ויהיה חלק מהיום-יום של בית הספר. זה בשגרה. כן, סבבה. אנחנו תכף נעבור באמת לדבר על אז מה קרה בזמן הקורונה. אני רוצה אולי רק להוסיף, שבעצם את המקום של המשמעות של הנראות, ושהנראות כמו שאני למדתי מכם וחוויתי מכם, שזה באמת הופך למקום של נוכחות מיטיבה, של נוכחות אוהבת, שזה המקום שזה שהמנהל רואה אותך כמורה ורואה אותך כצוות, וזה שאת כמורה רואה את המורים שאת מלמדת בהשתלמות, והמורים רואים את התלמידים, אז השרשרת הזאת של האכפתיות שבאה לידי ביטוי בזה שאני שואלת אותך, מי אתה? לא, גם מי אתה וגם מה שלומך, באמת לשאול מה שלומך, ואני זוכרת את המשפט המאוד יפה של It matters that you came today. זה לא סתם, כל תמיד מרגיש שזה שהוא בא לבית ספר היום, מישהו רואה אותו, למישהו אכפת ממנו. ובעצם שבשבילי, כמי שרוצה שבחברה יהיה יותר שלום, ויותר יכולת לדבר אחד עם השני כשאנחנו לא מסכימים, אז זה איזושהי תשתית שהיא מאוד חשובה, כדי שאפשר יהיה לנהל שיח כשאנחנו לא מסכימים, כשיש לנו משהו לא טוב לנו. אז זה המקום שבו אני מרגישה שמאוד אהבתי את הדרך שבה אתם לקחתם ומה שיצרתם מזה בתוך בית הספר. אני רוצה לחזק משהו אחד מתוך הדברים שאמרת, זה לא ברור מאליו שכל ילד יודע שראו אותו היום. אנחנו חושבים שאולי זה ברור מאליו, אבל זה לא. וזה צריך להיעשות בצורה מודעת ומכוונת. כמו שאמרת, אני רואה שבאת, אני שמח שבאת היום, זה צריך להיאמר. זה לא מובן מאליו. כן. אוקיי, אז איך עושים את זה בזמן הקורונה, כשלא באים וזום ונמצאים מרחוק? שאלה מעולה. אנחנו עדיין שואלים אותה קצת בהרבה מובנים. ברור. אבל נתחיל רגע מזה שבתקופה של לפני הקורונה בנינו איזשהו הרגל של מה קורה במפגשי הבוקר, מה יש בהם, ואז יכולנו לקחת את הבסיס הזה ולהשתמש בו בתוך הלמידה מרחוק. יש לנו את המאגר של השפה שאנחנו משתמשים בה ביום יום, ויש לנו גם אתר שבנינו ביחד איתך גם, עם הרבה מאוד פעילויות והצעות, ואז היה צריך להתאים את הדבר הזה לתקופת הקורונה. בתקופת הקורונה ההתאמה הייתה צריכה לעשות בשתי רמות. רמה הראשונה זה למורים. המורים עצמם בתקופת הקורונה הם במצוקה נוראית. אני לא יכולה לתאר את זה בכלל, התחושת חוסר הוודאות בהקשר לשם של הכנס, שם נהדר, הפריע לנו מאוד מאוד לתפקד, לא ידענו מה אנחנו אמורים לעשות גם ברמה הטכנית, אנחנו באים לכיתה, אנחנו לא באים לכיתה, אם אנחנו באים, מה אנחנו צריכים להביא איתנו, מה הילדים צריכים, מה הולך לקרות בשיעור, מה יותר חשוב, שיעור אנגלית או שיעור שבו אני שואלת אותם מה שלומם, איך אני בכלל גורמת לילד להגיע, למה אני גורמת לו להגיע. לכן השלב הראשון היה עבודה מול המורים, ארגנו את מפגשי ההשתלמות שמלווים את מפגשי הבוקר במהלך השנה, להיות מפגשים בזום, שבהם עשינו למורים את מה שחשבנו שמורים צריכים, וזה קודם כל להברר קצת את הרגשות, לשים לב איך אני מרגיש, מה אני צריך, מה כואב לי. אני רוצה להראות משהו שעשינו באחת ההשתלמויות מורים שעשינו. מה שאנחנו רואים כאן, זה בעצם משימה של מורים שהיו צריכים בפדלט לכתוב מלא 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 דברים שמרגיזים אותם בלמידה מרחוק. איך הגעתם למרגיז? כאילו בטח, למה דווקא לשאול מה מרגיז? תודה רבה, שאלה ממש טובה, כי בעצם הנטייה הטבעית שלנו היא תמיד לרצות לראות את הטוב. בואו נגיד מה אני יכול לעשות, איך הקורונה יכולה להיות הזדמנות בשבילי, מה אני יכול לתת, מה הכוחות שלי,
אבל היינו כל כך מלאים בכעס. זה בתקופה הזאת שאמרו, כן חוזרים, לא חוזרים, כן חוזרים, לא חוזרים, חוזרים בקפסולות, חוזרים ב... לא ידענו מה אנחנו עושים, הרגשנו גם שקצת המורים נהיו איזה בשר תותחים של המערכת ששמים אותנו בחזית מול אלפי החולים שנכנסים למסדרון בבוקר. היה בנו הרבה מאוד כעס והרבה מאוד בלבול, ואנחנו בעצמנו לא ידענו מה אנחנו אמורים לעשות. והרגשנו שבזמן הזה לעשות ניסיון לראות את הטוב הוא לא מתאים, צריך להברר את זה קצת. צריך להסתכל בדברים שמפריעים לי, ואולי חלק מהם הם לא כאלה נוראים. אולי את חלקם אני דווקא יכולה להתמודד איתם. וחלק מהם, אולי אני גם יכולה לבקש עזרה מאחרים להתמודד איתם. אבל זה יקרה רק אם אני אציף אותם קצת. אוקיי. והמשימה פה הייתה לכתוב את כל הדברים שמרגיזים אותי. הרבה כתבו על זה שתלמידים שמים את המסך השחור, שהם בכלל לא מגיעים. יש כאן על הסרטונים שעובדים בדילי, על... תלמידים שקצת מתעצלים, על זה שאני לא מצליחה לבוא מוכנה. המשימה הייתה להפגיז את הפדלט בדברים מעצבנים, והשלב השני היה לקחת את הדברים שכתבו אחרים וליצור חמשיר בשורות. אני אקריא אחד לדוגמה כי הוא נורא נורא מוצלח. פדלט מיט גוגל זום, 1,000 סיבות לתקלה ולמום, אין שום מגע, המסך עושה לי רע, והכל נראה פגום ועקום. המטרה כאן, אני אפסיק את השיתוף, המטרה כאן הייתה באמת להראות שזה גם יצירתי וזה גם מצחיק ויש לזה מקום, אנחנו לא שמים את זה בצד. אחרי שעשינו את זה בכנס, בהשתלמות של המורים, הרבה מורים הלכו ועשו משהו מאוד דומה לזה בכיתות. גם התלמידים נהנו מהאפשרות, גם להציף את הדברים שקשה להם. חלק מהם שיתפו בדברים שקשה להם שאנחנו לא ציפינו. וזה היה לי חשוב מאוד לשמוע. זאת אומרת, אני חשבתי שבעיקר יעלו קשיים שאין לי שקט בבית, או שאני מתגעגע לחברים. כן. אבל למשל, הרבה ילדים העלו את הקושי ללכת לישון בלילה, שהם לא מצליחים להירדם. זה לא משהו שאני ידעתי עליו מראש. וזה עלה בזכות זה, ואז אפשר היה לשמוע קצת תגובות. זה אפשר שיחה מאוד מאוד אמיתית. אז בואי רגע צעד אחד אחורה. סיברת לנו שבזמן הקורונה המשכתם את השתלמות של המורים בזום, ועם התלמידים, מה בעצם היה... העבודה מול התלמידים היא קודם כל המון עבודה טכנית. היה צריך לוודא שיש במערכת, בתוך המערכת למידה מרחוק של הקורונה והשיבוצים של השיעורי זום, היה צריך לוודא שכל כיתה מקבלת 4 פעמים בשבוע. ברוב הכיתות מה שעשינו זה 3 שיעורים בשבוע עם ה... מחנכת ועוד אחד עם מורה אחרת, אבל זה היה נתון לשינויים. היה צריך להתעקש על הדבר הזה, ולייצר את המצב שזה קורה בו, זאת אומרת, להבהיר לתלמידים כל הזמן כמה זה חשוב שהם יהיו נוכחים בתוך זה, להקפיד שהתכנים יהיו רלוונטיים אליהם, אם נורא נורא מעסיק אותם, מאוד מאוד מעסיק אותם, כמה זה לא פייר שהם יצטרכו להחזיר את הימים של הלמידה מרחוק בחופש הגדול. אז לא להתעקש לשים את זה בצד, לאפשר לזה להיכנס. אבל דרך אותם העקרונות שאנחנו מדברים עליהם, שהשיחה סביב זה תהיה שיחה כזאת שמקפידה לשתף את כולם, שיש בה שיתוף של תלמידים, שיש תגובות הולמות. להתאים את הרצונות שלי למה שעולה מתוך התלמידים במהלך מפגשי הבוקר. תגידי, כשאת אומרת, כשאת עושה כזה דיון ב... גם במפגשי בוקר, שאני מתאר לעצמי שלא כל התלמידים פותחים את המצלמות, ויש 30 וכמה תלמידים בכיתה, אפשר באמת לנהל דיון? או שיש דרכים אחרות שאתם עושים את זה? שאת עושה את זה? יש כמה אפשרויות. אני יכולה עכשיו לתת כמה בגדול, וזה נכון גם בכיתה. מפגשי בוקר דורשים שיתוף. ושיתוף הוא דבר היום ונורא ב-35 אנשים. אנחנו יכולים לדמיין את עצמנו, אפילו בהשתלמות של 12 איש, אנחנו בקושי מצליחים לשמור סבלנות לשמוע את כולם. צריך למצוא מלא טכניקות איך לעשות את זה. שמנו לב שרוב הפעמים, מה שאנחנו הכי הרבה נוטים לעשות, זה פשוט לתת ל4 אנשים לנהל את הדיון, ואז להגיד היה דיון. זה לא עובד טוב. אני אומרת את זה עכשיו, כי זה קשור גם בשגרה וגם בקורונה.
למצוא שיטות לאפשר שיתוף של כל התלמידים. זה בא במחיר מסוים, זה אומר שאין הרבה שיחות עומק. זה אומר שאין דיבור מאוד ארוך. אז אם בשיחה מצאנו כל, בתוך הכיתה מצאנו כל מיני שיטות, למשל סבב מהיר, או פופקורן, שכל אחד צריך לקום ולהגיד את מה שיש לו להגיד, בקורונה אנחנו משתמשים הרבה בכלים דיגיטליים, למשל בפאדלט השתמשתי הרבה מאוד, זה נוח, אפשר גם לכתוב את הדברים וגם להגיב אליהם, ויש גם מלווה את זה, גם הזום, יש בתוכו את האפשרות לעשות קבוצות, אז אפשר לחלק לקבוצות דיון, עם משימה מאוד מאוד ממוקדת, זה עובד טוב מאוד, אפשר להשתמש בכלים הדיגיטליים שיעזרו לנו, בוואטסאפ, אפשר לשלוח אימוג'יז, אפשר לשלוח תמונות, בגוגל קלאסרום, אני לא מוותרת על השיחה. זאת אומרת, אם יש לנו שיעור מבוסס פאדלט, הוא יעשה במקביל לזה שאנחנו בזום. התלמידים מקבלים משימה בפאדלט, ובינתיים בזום אנחנו מדברים עליה. לא, במהלך כל התקופה הזאת עוד לא מצאנו תחליף לקשר אמיתי, שהוא לא רק דיגיטלי. כן. אני זוכרת שסיפרת לי שזה היה... בעצם אחד הדברים שהורים אהבו, שאתם לא ויתרתם, שאתם אמרתם, בואו נעשה קשר עם התלמידים, לא רק משימות בזום. אחת הבעיות בזמן של הקורונה הוא נוכחות של תלמידים. אנחנו ראינו נשירה מאוד מאוד גדולה, נטייה לשלוח משימות ולא לעשות שיעור בזום יכולה להיות מאוד מפתה, כי השיעורי זום הם לפעמים קשים ומאתגרים. אבל לקח זמן למצוא את האיזון שיש חשיבות גדולה מאוד במפגש עצמו, ולא לוותר עליו. הרבה הורים כתבו, זה נשמע מצחיק להגיד את זה, אבל אפילו זה שתלמידים היו חייבים לקום בבוקר. משהו היה חייב להעיר אותם בבוקר, כדי שהם ילכו גם לישון בלילה. זה שהם ידעו שבשעה 9:30 יש להם מפגש בוקר ואחריו שיעור אנגלית, חייב אותם ללכת לישון באיזושהי שעה ואחר כך גם לקום. אם היינו רק שולחים להם את המטלות, זה היה מתפספס. אני הרגשתי במהלך הקורונה שהיו תלמידים שלא תפקדו לימודית, לא הגישו את המטלות באנגלית ששלחתי, לא הגישו מטלות בספרות, כמעט יש כאלה שגם לא נכנסו כל כך לשיעורים, אבל יש הרבה כאלה שלא עשו את הדברים האלה וכן נכנסו למפגשי בוקר. וכן היה להם את העוגן הזה. הורים מאוד העריכו את זה שבית הספר התעקש לשמור על הקשר. והשיחות בוקר האלה הם אחד האמצעים לעשות את זה. אני לא חושבת שזה לא יכול לקרות בשיעור אחר. אבל עצם זה שיש זמן שהוא מוקדש לקשר, הוא לא על הדרך. הוא מוקדש לקשר, הוא מוקדש לזה שאני אומרת, הדבר הזה הוא חשוב לי, הוא מהותי בשבילי, יש לו משמעות מאוד גדולה בהצלחה. אוקיי, ואני זוכרת שגם דיברת על, כאילו בעצם, מה הייתה המשמעות של שיחות הבוקר במהלך הקורונה, אז גם אמרת שמורים, הרבה מורים פנו אלייך, שבעצם, היית מאוד פעילה בזמן הקורונה, גם לשלוח מערכים, גם לתמוך במורים האחרים. גם כל העניין של העצמה של המורים לעשות את הדברים האלה במהלך הקורונה. זה יהיה מאוד מאוד מפתה בזמן הקורונה להגיד שעכשיו זה לא מתאים, כי זה כל כך קשה. זה היה ממש מתבקש לוותר על שיחות הבוקר בזמן הקורונה. גם ככה ויתרנו על כל כך הרבה. כן. ואני מאוד מאוד שמחה שזה לא קרה. זה היה צריך הרבה מאוד מאמצים. מורים עם ילדים בבית, בעיקר מורות עם ילדים בבית, היו צריכות להעביר מפגשי בוקר עם ילדים, יושבים להם פה וצורכים אמא ומורחים להם במבה על המקלדת. הרבה יותר קל לשלוח משימה באנגלית. זה היה ממש מאתגר, היה צריך המון המון גיוס לזה. אני חושבת שאחד הדברים שההנהלה שלנו עשתה הכי הכי טוב, היה לא להפסיק לפרגן. לא משנה מה קרה, קיבלנו פרגונים. עצם זה שקמתי בבוקר, פתחתי את המחשב כמורה, קיבלתי פרגונים מההנהלה, כי זה לא ברור מאליו. ואותו דבר התלמידים. כן. אני מרגישה שאני כמורה, בגלל שאני מקבלת את זה מההנהלה,
זה עושה לי יותר חשק לתת את זה לתלמידים. ילד שמשתתף, פעיל, גם אם הוא שכח להגיש, גם הוא זה, אני אפרגן לו, אני אעצים אותו, אני אגיד לו שאני ראיתי את זה שהוא השתתף, ואני כל כך שמחה שהוא בא הבוקר. כן. וזה עוד הפעם על הקשר הזה, שאיזה השפעות יש למה אני המורה חובה, למה אני יכולה לתת לתלמידים שלי. התקופה הזאת של הקורונה הוציאה מהרבה תלמידים דברים מדהימים. יש תלמידים שזה עשה להם טוב, יש תלמידים שבמשך השנה כמעט לא ראינו ושמענו אותם, ופתאום בקורונה הם הפגיזו. כן. וגם המורים, פתאום בקורונה היו כמה מורים שהתחילו לשלוח פעילויות. עשינו נוהל כזה שבערך פעם בשבוע אני העליתי, גם שלחתי במייל וגם העליתי לאתר עוד פעילויות שמותאמות לקורונה, מלא מלא מורים שלחו לי חומרים. זאת הייתה הזדמנות גם למורים לקחת איזו יוזמה, לראות דברים אחרת, לרצות להיות מעורבים ומשפיעים. כן. הרגשנו שאנחנו בשליחות, אני חושבת, אסור להגיד את זה, אני חושבת שהרגשנו שאנחנו מתחת לאלונקה. אוקיי, היה שם חמשיר, היה חמשיר על האלונקה. היה חמשיר זה לקח את זה, כן. כן. הרגשנו שאנחנו מתחת לאלונקה. כן, אבל את באמת מדברת על המקום הזה שאחד הדברים שהכנס עוסק בהם, שבזמן של אי-ודאות, אם אתה נמצא במקום של עזרה, של עשייה, של פעולה, של פעולה, יחד עם אנשים אחרים ולמען אנשים אחרים, אז זה משהו שאחד הדברים שעוזרים לייצר את האי של ודאות, את המקום של, כן, אני... יש לי מה לתת, יש לי מה לעשות עכשיו. נכון, גם התחושה של מה אני יכול לעשות לאחרים, גם, והרבה מאוד אני חושבת, יש מקום מאוד מאוד גדול לשגרה, השמירה על השגרה, על זה שיש לנו מערכת שעות, ויש בבוקר מתחילים ב9:30, וכל ילד יודע שב-2 הוא מסיים, אין לו שיעורים אחרי 2, אלא אם כן נתנו עבודות שמותר להגיש מאוחר, אבל ממש, אני לא אוהבת לעשות השוואה בין הוראה לטיפול, אבל כן יש בזה משהו, יש סטינג. כן. יש, שומרים על הקשר, לא מבטרים על קשר, ולא מבטרים על השגרה. יש לזה חשיבות מאוד מאוד גדולה בזמן הזה, וזה גם השיחות בוקר, אפשרו גם מעקב אחרי תלמידים שיכול להיות שלא הייתי שמה לב שהם לא מתפקדים, אם לא היו לי את שיחות הבוקר. ומספיקה שיחה אחת של 10 דקות עם תלמיד כדי להחזיר אותו לבוא לשיעורים. איזה יופי. זה מאוד מעודד, כאילו זה נשמע שבאמת היה, שאתם המורים שעשו את מפגשי הבוקר, אתם הייתם איזשהו עוגן, איזשהו מקום בטוח בשביל התלמידים לבוא אליו ולשתף גם על מקומות שאולי... שאולי על קשיים שהיו להם, על כעסים שהיו להם, והם לא בכך יכלו לשתף את זה בבית, אז היה מקום לזה. ממש, כן. יש הרבה ילדים שעברו תקופה מאוד מאוד לא נעימה, וההורים לא בהכרח ידעו את זה. שילדים שניסו להסתיר את זה שהם לא מתפקדים לימודית, שאין להם חברים. זה לא שהם אומרים את זה במפגשי בוקר, אני גם לא רוצה שהם יגידו את זה, זה לא צריך להיות מקום לחשוף. אבל אם מישהו כותב שהוא מתגעגע לפגישות עם חברים, ויש ילד אחד שאין לו אף, שלא פגש אף חבר, והוא רואה שילד אחר כתב את זה, זה מאוד מאוד מקל עליו. הוא אפילו, עכשיו הוא לא חייב לחשוף את זה. הוא יכול לכתוב שהבאסה לו, הוא יכול לכתוב כמו כולם, מתגעגע לסבא וסבתא. כן. אבל הוא ראה את זה שילד אחר אין לו חברים. כן, כן. כן, ואני זוכרת שגם אחד העקרונות בעניין של השיתוף, זה ש... נגיד אם את נותנת לילדים משימה לכתוב משהו, וילדים מגיבים להם, אז הם, זה התפקיד שלהם לדאוג לכך שכל אחד מקבל תגובה אחת. איזשהו הרגל שיש בכיתה. כשעבדנו בפדלט, אז אחת המשימות היא תמיד, יש, אתה כותב משהו, אתה שם נוט כזה, ואחר כך הבקשה היא לכתוב תגובות. אז אני אגיד שכל ילד יכתוב תגובות לשלושה ילדים נוספים, והמשימה הכיתתית היא שלא יהיה אף ילד שיש לו פחות משתי תגובות. זאת המשימה הכיתתית. כן. וזה איזשהו הרגל כבר נוצר. כן, וגם זה הרגל שכבר הם קיבלו במפגשי בוקר שלפני הקורונה.
כן, כן. על החשיבות הזאת של איך אתה מגיב לדברים של אחרים. כן. דנה, אנחנו מדברות, את מדברת הרבה באמת על, על הרגלים שנוצרו לפני, ואז בזמן הקורונה אפשר היה להשתמש בהם, אבל בואי תגידי קצת, אם יש מורים, מורות, מנהלים, בתי ספר שרוצים להתחיל את זה, ואין להם עכשיו את הזמן הזה של בלי קורונה. מה נראה לך, איך אפשר להתחיל בתנאים האלה, שאנחנו בזום, בלמידה מרחוק, ורוצים לתת את ההרגלים הרגשיים האלה? אז אני בטוחה שזה אפשרי. אני חושבת שבהרבה מובנים, הקורונה היא גם מביאה איתה הרבה דברים טובים בזה, שהיא מבליטה דברים שהיינו צריכים לעשות כבר. וצריך פשוט להתחיל לעשות אותם. זה לגמרי לגמרי אפשרי, אבל זה כן מחייב כמה כללים מאוד בסיסיים. זה מחייב, זה צריך קודם כל מחויבות גדולה, זאת התמסרות. ההנהלה של בית הספר צריכה להחליט שזה חשוב לה, כי בלי המילה החדשה שלמדתי בזמן האחרון היא סדירויות, בלי סדירויות של שיחות הבוקר זה לא מתקיים, סדירויות לתלמידים וסדירויות למורים. סדירויות לתלמידים אומר באיזה שעות אני... זה חייב להיות במפגשי בוקר, או שנראה לך גם סדירויות אחרות? אני חושבת שזה יכול גם לא במפגשי בוקר. זה יכול, אפשר להחליט שהשיעור הראשון בבוקר, נניח יש לי כל בוקר שיעור של שעה וחצי, היום המדעים, מחר הוא מתמטיקה, מוחרתיים זה ספרות, אפשר להחליט שה-20 הדקות הראשונות של השיעור הזה, אבל צריך להחליט שהזמן הזה מוקדש לנושאים של נראות, של שייכות, של שיתוף. צריך להחליט שהזמן הזה מוקדש לדבר הזה. צריך גם לתת זמן למורים. מתי המורים מקבלים את הכלים? מתי המורים מקבלים את ההשראה, את המוטיבציה, את הכלים שהם צריכים, את המערכים? זאת אומרת, המון המון השקעה. צריכה להיות גם... זה השקעה שהיא... זה כאילו להתארגן על זה ולהחליט על זה בבית ספר, ויש כאן גם את העניין שאני יודעת, ואני רואה מהעבודה שלך, שזה... זה לא רק לשלוח את המורים לקרוא משהו כתוב ולעשות, אלא שיש את הזמן הזה שהם ביחד, או שיש מישהו שנותן להם את... את המישהו שרואה אותם, את המישהו שנמצא בנוכחות כן. אוהבת עבורם, ונותן להם את המקום הזה. נכון, זה כאילו גם משהו שהוא מדבק. אתה צריך להדביק בזה את המורים. אתה צריך לתת זמן, שאתה עכשיו בקורונה, זה מאוד אופנתי להדביק. צריך להקדיש זמן להדבקה. שכולנו נהיה מבודדים ביחד בדבר, כאילו צריך למצוא זמן, גם לתת לי את המוטיבציה לעשות את זה, וגם את הכלים שאני צריכה כמורה כדי לעשות את זה. כן. צריכה להיות הרבה מאוד גמישות, זה מהלך גדול שיכול להביא להרבה כישלונות. לא בטוח שכל המורים יסכימו, לא בטוח שכל התלמידים יסכימו, יכול להיות שמה שעבד בכיתה אחת לא עובד בכיתה אחרת, יכול להיות שמה שעבד למורה אחת, זה צריך להיות גמיש, צריך להיות מאוד מאוד נכון לשמוע דברים אחרים, להיות מוכן לקבל סוגים שונים של מערכים. ואת מדברת כאן שוב, הגמישות זה גם גמישות מערכתית ודברים כאלה, אבל זה גם בעצם איזושהי עמדה של גמישות, שאני בתור המורה שאני בא, או אני בתור המנהל שבא, אני נמצא במקום של איזושהי פתיחות, איזושהי הסתכלות בעין טובה של, כמו שאמרת קודם, פרגון. אפילו אם לא תעשו את זה בדיוק כמו שאמרתי, זה בסדר. אז זה המקום של הגמישות שאת מדברת עליו. נכון, להיות מאוד לא שיפוטי. להיות ולהניח, זאת גמישות כי זה מחייב אותי, להניח שאם את עשית משהו, אני אניח שאת... חושבת שאת עושה טוב. ואולי את גם עושה טוב, להגמיש את הסטנדרטים שלי. כן. והדבר הנוסף שממש ממש צריך, צריך איזושהי מידה של נחישות או אומץ, להיות, גם להיות מוכן להיכשל, גם להיחשף, גם... להאמין את עצמך בסיטואציות שאתה לא מכיר אותן בהכרח. כן, לגמרי. לגמרי, ואני חושבת,
זה משהו שפגשנו מתחילת העבודה המשותפת שלנו, שיש כאן, וגם כמו הדוגמה שנתת על העבודה עם המורים, האיזון הזה בין לראות את הקושי, להיות מוכנים לדבר על הקושי, וגם לראות את הטוב, גם לראות מה אני מקבל מזה, גם לראות מה אני כן יכול לעשות, והאיזון הזה בין הקושי למה שכן הולך, זה איזשהו כלי שהוא מאוד חשוב לחיים. כי אחר כך זה אומר שאם עכשיו היה איזשהו מקרה אקטואלי וצריך לדבר עליו, אני פחות אחשוש מזה, כי אני יודעת שזה בסדר לדבר על קושי, ואני יודעת שהתלמידים שלי גם כבר רגילים לזה. נכון, בכלל אנחנו רואים באופן מאוד בולט שההרגל הזה למשל לדבר על רגשות. כל דבר שעולה במהלך המפגשי בוקר, בהתחלה הוא ככה צולע ומקרטע, ועם הזמן הוא הולך ונהיה קל יותר. זאת אומרת, היום אני גם בשיעור אנגלית, אנחנו קוראים איזה סיפור מהחוברת עבודה. אני אקרין דף אימוג'יז על הכיתה, הם יצטרכו לבוא ולהקיף, הם יודעים בדיוק מה הם מצופים לעשות, הם יודעים להגיד, להבדיל בין מה הדמות מרגישה לבין מה הם מרגישים כשהם קוראים את זה. אז זה משהו של רגע להתעכב עליו, כי זה איזושהי טכניקה שאת פיתחת של עבודה עם האימוג'יז, שבעצם נכנסה לשפה הכיתתית, ושהם כבר מכירים האימוג'יז שהם חמודים ונורא אוהבים אותם, ועכשיו הם יודעים להתבונן פנימה, ולהביע מה אני מרגיש בעזרת האימוג'י. וזה יכול להיות הרבה סיטואציות שאת מזמינה את הדבר הזה, ואז הם כבר רגילים לבוא ללוח, את מקרינה והם מסמנים. אני חושבת שזאת גם דוגמה מאוד מאוד טובה של התוכנית בכללי, שנקראת פדגוגיה של שייכות ושותפות. אנחנו מתחילים במפגש בוקר לדבר על רגשות, מה אני מרגיש, מה שאני מרגיש, איך אני מסביר את השוני בין הרגשות שלנו, והכוונה היא שזה יזלוג מחוץ לזה. הכוונה היא שזה כן יהיה חלק מהשפה של בית הספר בכללי, בשיעורים המקצועיים, במסדרונות, באירועי משמעת, אם קודם דיברת על עניין של התמודדנות על קשיים, אני יכולה לפנות לילד שהרב עם איזושהי מורה, ולהתחיל לברר איתו למה הוא הגיב כמו שהוא הגיב, והוא יהיה מוכן גם להודות בחולשות שלו, או בטעויות שלו, או במה הוא הרגיש, מה הוא רצה, עם מה הוא בא לפני כן, במה הוא היה טעון, מה התגובה האוטומטית שלו, זה נהיה, הם לא מופתעים כשאני שואלת אותם את השאלות האלה. זאת אומרת, המפגשי בוקר מאפשרים, זה לא שאין לנו יותר מקרי אלימות, עדיין אנחנו רבים עם תלמידים, אבל העבודה סביב האירוע היא הרבה יותר ברורה, ומהירה גם, כי הם יודעים על מה אנחנו מדברים, ואנחנו יודעים על מה אנחנו מדברים. אני מרגישה שאני כמורה, איך יכול להיות שאף פעם לא לימדו אותי את מודל אפרת, להיות מסוגלת, להסתכל על פרשנויות שונות לתגובות שלי? כן. למה לא למדתי את זה בסמינר למורים? למה אני צריכה לחוות את זה על בשרי 10 שנים? כן. זה מאוד, אני מרגישה שזה משהו שמגיע לי גם כמורה לקבל. כן. את ההתמודדות, את המיומנויות האלה. אז בואי באמת, אולי תספרי לנו מה עוד יכול לעזור למורים שרוצים לקחת את סוג העבודה הזאת ולעשות, ליישם אותה עכשיו, מה עוד יכול לעזור להם? אני לוקחת עכשיו, אנחנו אומרים עכשיו, אני מדברת על התקופה של הקורונה. כן. זה נכון בכללי, אבל זה עוד יותר נכון בקורונה. לפני מפגש מסוג כזה, אני חייבת להיות מוכנה. לכל שיעור אנחנו באים מוכנים, נכון, אבל למפגש מסוג כזה אני ממש חייבת לבוא מוכנה. אני צריכה לדעת מה המסר שלי, אני צריכה לדעת למה אני מצפה שהולך לקרות, כמה זמן כל דבר הולך לקחת, כי כישלון בתחום כזה הוא ממש, הוא צורב יותר מאשר אם לא הספקתי לגמור את השיעור בשיעור ספרות. אני צריכה לבוא מאוד מוכנה. 3 כללי מפתח, שאיך אני בוחרת מה אני הולכת לעשות במפגש. הראשון, נראות. שהפעילות שאני עושה תאפשר לכל ילד להיראות ולהרגיש שראו אותו. דבר שני, שבתוך הפעילות שאני עושה, תהיה התייחסות או לעולם הרגשי הפנימי של תלמידים או למה שקורה אצלם בבית. זה לגמרי יכול להיות משחקי, וזה יכול להיות כיפי, וזה יכול להיות מצחיק, אבל זה צריך להיות גם משהו שהוא פנימי, ולא רק משהו שהוא תוכן. לא רק להקריא להם שיר, לא רק להראות להם סרטון שנתקלתי בו.
אני אוסיף סביב זה עוד משימה שמכניסה את זה אליהם. ודבר אחרון, אני אקפיד שאני יודעת מה אני רוצה מהמפגש, מה המטרה שלי, מה המסר שלי. דיברנו על קשיים, אני צריכה באיזשהו מקום להגיד להם למה דיברנו על קשיים. המטרה היא לא לקטר, המטרה היא לפרוק, המטרה היא להיעזר, המטרה היא לראות את הדברים בפרופורציות. אני אגיד את זה מילולית. עשיתי איזשהו משחק. אני אשאל בסוף, למה לדעתכם עשינו את המשחק הזה? ממה נהניתם? הם יגידו בעצמם, אנחנו מכירים יותר טוב אחד את השני. או היה לנו פה שיתוף פעולה. או צחקנו ביחד, בנינו חוויה חיובית. אנחנו נגיד מילולית מה עשינו, כדי לתת תחושה של איזושהי הצלחה. זה לא תמיד ייאמר, אם זה נורא ברור, זה לא ייאמר, אבל אני צריכה לדעת מה המטרה שלי, מה המסר שלי. לדעת מראש עם מה הילדים יוצאים. וכל פעולה שהיא יכולה להיכנס עם שלושת המרכיבי מפתח האלה, שהם נראות, העולם האישי והמסר. נהדר. ובעצם בחומרים שהכנת למשתתפים של הכנס, אז אפשר יהיה לראות דוגמה לכמה פעילויות, דוגמאות לשאלות שאפשר לשאול בפאדלט, כן. לעוד דברים שצריך לעשות. אז הכנו לקראת המפגש הזה, צירפנו ביחד שלל של פעילויות שאספנו, חלק אני כתבתי, והרבה מאוד זה פעילויות שמורים שלחו לי. בדרך כלל אצלנו נהוג לשלוח אחרי שעשינו וזה הצליח, לא להטביע מורים אחרים, אנחנו עוזרים להם לשחות, וזה מגוון מאוד מאוד גדול, ולמה יש מגוון גדול? כי אנחנו מורים נורא שונים, וכיתות נורא שונות, וגם ימים נורא נורא שונים, ויום אחד אני מרגישה שאני רוצה משהו יותר משחקי וכליל, ויום אחר אני מרגישה שהיה איזו תקופה מאוד קשה, ואיזה זמן להעלות נושא מסוים. אז המגוון צריך להיות רחב, וגם השימוש בטכנולוגיה צריך להיות מגוון, כי זה נורא מייבש. אי אפשר לפתוח כל בוקר בלכתוב פאדלט ולהגיב עליו. כן. גם אי אפשר כל בוקר לצאת לקבוצות עבודה בזום. כן. אז זה שוב, זה חלק מהזרימה של הגמישות. כן. שזה חלק ממה שבונה את החוסן שלנו בזמן הזה של האי-וודאות. זה לא שיש לי תשובות ברורות, 1, 2, 3, אלא יש שם את הזרימה. זה כאילו זרימה, ומצד שני זה בא עם כללי מפתח, זה בא עם זה שאני שמה דגש מאוד גדול על המודעות שלי, כן. לעצמי, למה אני מרגישה עכשיו. זאת גמישות וזאת זרימה, כל הזמן מחוברת לדגשים על המצב שלי. כן. נראה לי שאנחנו צריכות לסיים, אז אני רוצה ככה לשאול אותך לסיום, מה את הכי גאה בתקופה הזאת? משהו שהיה מוצלח, שאת אומרת, וואו, אני שמחה שזה כך וכך קרה. קודם כל ששרדנו, ושאנחנו יושבות פה ואנחנו יכולות לחייך, זה לא ברור מאליו, זאת הייתה באמת תקופה מאוד מאוד מאתגרת. אבל באמת באמת, אני מסתכלת על זה שגם מורים וגם תלמידים לשיחות האלה הצביעו ברגליים, והגיעו. אפילו שבאיזשהו שלב היה ברור שסימוני הנוכחות לא עבדו כל כך, לא הצלחנו לעקוב אחרי זה, לא הצלחנו לסמן להם חיסורים, אבל הגיעו, והמורים העבירו את המפגשים. וכשהיו מפגשים למורים במסגרת ההשתלמות ובמסגרת הכניסי מורים שארגנו מהנהלה, מורים הגיעו בהמוניהם והשתתפו בצורה פעילה, ולקחו את החומרים מהכנסים ומההשתלמות לתוך הכיתות. והתלמידים השתתפו, הם היו יכולים לא להשתתף, הם היו יכולים אפילו בזום לשים על מיוט ועל שחור וללכת לישון. אבל העובדה היא שהם השתתפו, היו הרבה שלא השתתפו. אני לא משקרת לעצמי. אבל גם זה, שאני לא זוכרת את הסטטיסטיקה, אבל משמעות, אני מניחה שזה בסביבות השני שליש משתתפים קבועים, זה הרבה מאוד בתקופה של הקורונה, זה הרבה מאוד מאוד, ובעיקר בשנים של חטיבת הביניים, שיש בהם, ככל שעולים בכיתות, אז הנוכחות יורדת, הנוכחות במפגשי בוקר היא מרשימה. כן. טוב, מעולה. אני רוצה אולי ככה, אולי לסיים עם משפט ששמעתי ממך, של תרגישו בבית, שבית ספר, הרבה פעמים בתי ספר אומרים,
בואו, תיכנסו, תרגישו בבית, אבל שהמסר האפל של זה, זה אצלנו אין רגשות, את הרגשות תשמרו לבית. ואתם בעצם, אתם מעודדים את המקום של להרגיש, ואפילו שהרגשות נכנסות אל הבית של התלמידים, גם אם הם, יש להם את זה פחות בבית, אז אתם מביאים להם את זה כמתנה. את אומרת את זה הרבה יותר טוב ממני. כן. זה, כן, מילים מאוד חזקות. אז תודה רבה, ואנחנו באמת שמחות לתת לכם גם חומרים במערך שתקבלו, ואנחנו מקוות שזה עזר, המפגש הזה. להתראות לכולם. להתראות. תודה רבה רבה.